יוגה זה לא דת. יוגה זה רוחניות. יוגה זה מיסטיקה. יוגה זה לא ללמוד אודות האלוהי, אודות החיים, אודות הקיום. יוגה זה הקיום. יוגה זה החיים. יוגה זה לא פילוסופיה. יוגה זה לא דוקטרינה. יוגה זה לא מחשבות. פטנג'לי מהרישי אומר שיוגה זה מצב כמו של סטיה, שאתה נמצא מעבר למחשבות. יוגה זה מפגש עם עצמיותך. אבל מפגש שלך עם עצמיותך הוא לא מפגש של שתיים. זה ייחוד. זה ללכת לאיבוד. בייחוד זה יוגה. מורים ידברו אודות יוגה. אודות האלוהי, בלי לדעת מה זה יוגה. אפשר ללמוד אודות האלוהי, נכון ספיה? אבל מה כתוב בתנ"ך? לא ידעת אודות השם אלוקיך, אלא ידעת את השם אלוקיך. זה שווה לחלוטין. מודה אני, זה דת. יש אני. אבל אומר מודה אני לפניך. לא מודה אני לך. מודה אני לפניך מפני שאתה לפני הקיום האלוהי. יש מרחק בינך לבינו. מה שאתה חושב שאתה לא יכול להודות למה שאתה באמת. כי האני הזה, מה שאתה חושב שאתה הוא איננו קיים. לכן מודה אני לפניך. הוא תמיד לפניך. הוא תמיד לפניך מפני שהוא מעולם לא מאחוריך, הוא לא עבר. החיים והקיום הם לא עבר, הם הווה. ואפילו השם המפורש, יהיה הווה. יהיה הווה ותהיה אלוהי. האלוהי לפניך, כאן, עכשיו, כל רגע. מודה אני לפניך. מלך חי וקיים. האלוהי הוא מלך. האלוהי הוא מלך, ועליך להתנהג כמשרת. ככל שתהיה משרת של האלוהי, ככל שמשרת את הקיום, את החיים, אבל עכשיו כל אחד רוצה להיות מלך. כל אחד רוצה יותר שליטה. מה זה האגו אם לא שליטה? אהנקרה בסנסקריט, עשייה. אני עושה. אני שולט. אתם יודעים מה הפחד שהוא בסיס כל הפחדים? פטנג'לי מהרישי אומר שהוא הפחד מהמוות. אבל זה לא סתם פחד מהמוות מלעזוב את הגוף. זה פחד מלאבד את עצמך. מלאבד שליטה. אנחנו מפחדים אפילו לאהוב בצורה טוטלית. כי אני מפחד לאבד את עצמי. בתנ"ך כתוב הרבה מאוד על פחד מאלוהים. פחד להתקרב לאלוהים. כשמשה רבנו ירד מהר סיני, אף אחד היה מתקרב אליו, אוי ואבוי. למה? זה מסוכן להתקרב לאלוהים. זה מסוכן להתקרב למאסטר. מפני שאתה יכול לגלות שהעצמיות הזאת שאתה מייגן עליה, איננה קיימת. ומעניין שאלה שיותר ויותר מאגנים על העיבוד שליטה, מאגנים על האני הזה, זה אלה שהכי פחות יודעים את עצמם. אלה שבאמת יודעים. שאהם ברמסי, אני ברמן, אני האלוהים. אין להם שום פחד. הם יודעים שאין להם מה להפסיד. אין להם מה להבין. מלך חי וקיים. מפני שהאלוהי הוא לא מישהו. אלוהים זה לא מישהו שיושב שם שחור עם חליל שקוראים לו קרישנה. הוא לא מישהו שיושב שם שבחר לו איזושהי קבוצה של אנשים ושיש לו אופי כזה או כזה.
כל אלה ניסיונות של המים, של ההכרה, לדעת משהו, אודות מה שלא ניתן לידיעה. אלוהים הוא לא מישהו, אלא הוא כולם. אלוהים הוא לא גל, הוא האוקיינוס. אל חי וקיים, פירושו של דבר שהחיים, הקיום, הם אלוהים. אין שום דבר חוץ מהאלוהים, אין שום דבר חוץ מהחיים, אין שום דבר חוץ מהקיום. זו הסיבה שאתה לא יכול לדעת אודות אלוהים, וידעת את השם אלוקיך. אתה יכול לדעת את האלוהים, את החיים, את הקיום, אבל לא אודות החיים, אודות הקיום. מפני שאודות זה אומר שאתה מסוגל לצאת מהקיום, לצאת מהחיים, ולבחון, לדעת את החיים. כן? אני לא מיקרופון, אני יכול לבחון את המיקרופון, לבדוק את המיקרופון, אבל החיים, הקיום האלוהי הוא לא משהו שונה ממני. ולתפוס את עצמך כשונה, זה נקרא איגו. אז אתה יכול להגיד כאדם דתי, מודה אני, יש עוד אני, חי וקיים. שחזרת בי משמעתי. זה יפה. לא שהחזרת לי, אלא החזרת בי. לא החזרת לי מפני ששוב, האני הזה הוא סתם רעיון, בין עוד הרבה רעיונות, אבל זה הרעיון הכי טרגי. כי כשיש אני אז אני נפגע, כשיש אני אז אני נעלב, אני. אז החזרת בי נשמתי מפני עלינו ללכת מעבר למחשבות, רגשות, תחושות, מעבר לכל. אני לא מתכוון למחשבות חיוביות או מחשבות שליליות, להתפטר מהמחשבות השליליות ולהשאיר את החיוביות. מישהו כבר אמר שכל מחשבה היא גם. מפני שהמקום הזה, ותקשיבו טוב, המקום הזה, איפה שהרגשות, התחושות, המחשבות, שמה, כל הקיבוץ הזה שקוראים לו איגו, שמה, זה המקום איפה שהאלוהים צריך להופיע. וכל עוד זה תפוס שם, עם כל מיני מחשבות. לכן החזרת בי ולא לי נשמתי, כי זה לא, נשמה זה לא משהו שכך הערה. אני, אומרים לי הרבה, רוצה להשיג הערה, זה בדיוק הבעיה, שאתה רוצה להשיג הערה. תיעלם והערה יופיע. יש יותר מדי אתה. להיות באמת זה להיעלם. איגו זה להיות יותר מדי. אמרתי, איגו זה להיות בהקצנה. רוחנית זה להיות בטוטליות, זה לא אותו דבר. איגו זה להיות בקיצוניות, על פני השטח, לחפש יותר קצה, יותר להרחיב את הקצוות. אבל כשאתה על פני השטח, ככל שאתה מרחיב את הקצוות, ועוד גודל, אתה רק תהיה יותר ויותר שקי. להיות באמת זה להיות לעומק. רגע של עכשוויות, של טוטליות, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל תהיה טוטליות. ברגע של טוטליות תגלה את הנצח. בחמלה רבה, אמונתך. כמובן, כשאתה ממשיך בחיים לנסות לרכוש כבוד עבור אותו אני, לרכוש אנשים, לרכוש בני אדם, לרכוש רכוש, לרכוש הערכה, אתה ראוי לחמלה, ולחמלה רבה מאוד. מפני שאתה חי לא עבור עצמך, אלא עבור איזשהו צל. האני הזה, האיגו, הוא צל, הוא לא משהו שקיים. מה זה צל? זה משהו שנוצר עקב הסתרה של האור. אם אתה מסתיר את האור, הצל של האיגו נוצר, ואתה חי עבורה. תבדוק את עצמך אם אתה לומד, עובד, מתאמץ, עבור מי אתה מתאמץ. תגלה שהרבה פעמים זה לא עבור עצמאותך. אם אתה רוצה להיות גדול, כדי לחשב למשהו, או לחברה, אתה עושה את זה בשביל החברה. אם אתה לא לומד בשביל מישהו, אם אתה לא מתאמץ בשביל מישהו,
ותזכור שכמה שלא מתאמץ, את המקסימום שתקבל זה שתי. אמונתך. מעניין מאוד. לא אמונתי, אלא אמונתך. מה זאת אומרת? אלוהים, שאלתי אנשים. לא, זה מתכוון לאמונתי, אבל אמונתך, לא, אמונתך, אמונה שלך. שלך אלוהים. איך זה? מוזר, לא? זה בדיוק ההבדל בין דת ורוחניות. כדי להיות דתי, אתה חייב להאמין. ברוחניות, הקיום מאמין בך. אתה לא יכול להיות דתי אם אתה לא מאמין. ברוחניות אמיתית, מההתחלה, יגידו לך, תתו המסי, אתה הוא זה, אתה מואר, אתה האלוהי. כל התהליך הוא רק לשים לב. המאסטר מאמין בך. נותן לך אפילו שם של האלוהים. רדה גובינדה, סטיה, פרמה, שיבה. מפני שהמאסטר הוא לא רק רואה מה שאתה כרגע, אלא הוא רואה את הפוטנציאל שבך, הוא רואה מה שאתה יכול להיות, הוא רואה את האלוהי שבך. הרוחניות היא מתאפיינת בכך שהמאסטר, הקיום, הוא מאמין בך. לא דרוש שאתה תאמין, אתה אל תאמין בשום דבר. תהיה רק הגיוני. אם אתה רואה שלתלמידים, לאחרים, שנמצאים חודש, חודשיים, משהו קורה, זה אומר שלאדם הזה משהו קורה, תהיה הגיוני. ואם קורה לו משהו, אני רוצה לבדוק מה זה. ואם זה שחרור, מוקשה, אני רוצה להתנסות בכך. פשוט מאוד. לא אמונות. אל תאמין בשום דבר. הכל החיים שלנו מלא אמונות. מלא אמונות. ואנחנו משתמשים באמונה כתחפושת בשביל להסתיר את הבורות שלנו. כל מיני תוארים בשביל להסתיר את האידיוטיות שלנו. נראות פחות אידיוטים, לפחות עם PH וזה, אני נראה פחות אידיוטים. לא, תהיה איתי. כי הקיום, החיים מאמינים בך. המאסטר זה מישהו שמאמין בך, כי יש לו אמון בך. ואתה, בדרך של היוגה, לא צריך להאמין בשום דבר. מודה אני לפניך, תדעו לכם שכל רגע, אמר רבי נחמן מברסלב, יוגי יהודי מאוד גדול, הוא אמר שבמצב הכי קשה שלא תהיה, לא משנה באיזה מצב, תמיד הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. הוא נמצא לפניך, בהווה, תמיד. ומישהו אמר כבר שאם אתה לא רואה את האלוהי, פירושו של דבר אין לך עיניים. הבעיה לאצלו, אצלך. אם אתה לא יכול לנגוע באלוהי, פירושו של דבר שאין לך ידיים. לכן ישוע בברית החדשה אמר, לאלה שיש להם עיניים, שיראו, לאלה שיש להם אוזניים. ואנו יודעים שכל תלמידיו היה להם עיניים באוזניים, אז הוא לא התכוון לאלה. הוא התכוון שאם אתה לא מתנסה בעיירה, באלוהי, הבעיה לא אצלו, אלא אצלך. וזה כל כך קל. אם אחרי מיליונים של גלגולים הגעת למצב שאתה עומד מול מישהו שזה קרה לו, לא קסטות, לא וידאו, לא תמונות ולא ספרים, מישהו בשר בדם שזה קרה לו. אל תחמיץ. כי אז לא תצטרך שום טכניקה. אז תוכל להיעלם בנירוונה יופיע, סמאדי יופיע, בעירה תופיע, בלי שום מאמץ, מפני שהוא ילחוש שלך. רק ירפו. חשוף. פתוח. תקשיב לדממה שלעולם לא הקשבת. שים לב לכלום הזה, שתמיד פספסת. תנסה להיזכר במה שמעולם לא ידעת.
חיה את הרגע שתמיד נכנסת, את העכשיו. עכשיו.